שלום לכולם, שמי איילת ואני מורה במאית סרטים וגם אחות שכולה. והיום השיעור שלנו הוא שיעור לכבוד יום הזיכרון לחללי צה"ל על סרטי זיכרון והנצחה. אז מה הקשר בין זיכרון, חיילי צה"ל וסרטים? הקשר כמובן הוא יום הזיכרון לחללי צה"ל והוא סרטי הזיכרון שמשודרים בלי הפסקה בכל יום הזיכרון. שנה בגלל מגפת הקורונה יום הזיכרון לא דומה לכל מה שהכרנו ואנחנו לא יכולים להתכנס עם המשפחות השכולות בביתם ולעזור להם לזכור ולכן אנחנו זוכרים השנה עוד יותר מתמיד בעזרת סרטי הזיכרון. אז מה עם סרטי ההנצחה? סרטי ההנצחה הם סרטים על חיילים שנפלו במהלך שירותם הצבאי. יש לנו סרטים, חלק מדי קרוב לקום המדינה, שזה מבוסס על תמונות, ובשנים האחרונות סרטי הזיכרון מבוססים על סרטים שהבית, המשפחה, ההורים, הילדים, החברים, מצלמים את החלל שנפל. סרטים מספרים לנו על החייל שנהרג, מי הוא היה, מה הוא אהב, החיילים והחברים של החייל משתפים אותנו, הצופים, בדברים מצחיקים שהוא עשה, בזיכרונות, ברגעים מיוחדים שהם זוכרים ממנו. ובדרך זאת אנחנו לומדים להכיר את החייל. אנחנו לומדים להזדהות איתו, אנחנו לומדים לאהוב אותו, ואנחנו גם לומדים להבין את הכאב של המשפחה השכולה. סרטי הזיכרון לחללי צה"ל, הדבר שהכי חשוב לדעת זה שהם ז'אנר סוגה, סוג של סרט ייחודי למדינת ישראל. זהו אחד הכלים, מכלי הביטוי המרכזיים שיש לנו לזכור ביום הזיכרון לחללי צה"ל. אין עוד מדינה בעולם שבמשך 24 שעות מקדישה את כל שידורי הטלוויזיה, בכל התחנות ובכל הערוצים לסרטי זיכרון לחללי צה"ל, לחללים שלה. וזה באמת דבר יוצא דופן ויפה שקורה פה במדינה הזאת. אז יש לנו כל מיני סוגי סרטים של סרטי זיכרון, שאותם נכיר היום. סוג הראשון הם סרטי אנימציה. סרטונים מצוירים קצרים, מבוססים על סיפורים וזיכרונות של בני המשפחה, שמספרים לנו משהו מאוד קצר, אז סרטים שהם בערך 2-3 דקות. סוג השני שאותם אנחנו מכירים בעיקר הם סרטי ההנצחה. סרטי ההנצחה הם סרטים שמורכבים מסרטונים ביתיים שהחייל או המשפחה והחברים צילמו, סרטים תיעודיים, סרטים דוקומנטריים, ופה גם נכנס לנו בתוך הסוג הזה הקליפים, הקליפים שיר ותמונות שגם להם נראה דוגמה מזה היום. סוג השלישי הם סרטי הקולנוע באורך מלא. הסרטים אלה הם סרטים בדיוניים עם שחקנים, אבל הם מבוססים על סיפור אמיתי שאנחנו מכירים, והם מספרים לנו סיפור על מלחמה, על קרב, על אירוע משמעותי שקרה. אנחנו מתחילים בסרטי האנימציה, וזה פנים יום זיכרון. מהי אנימציה? אנימציה בעברית זה הנפשה, היא יוצרת אשליה של תנועה על גבי המסך. אלה ציורים, פלסטלינה, מכל חומר שהוא, שבעצם מחברים אותם דרך המחשב, בטכניקה ממוחשבת, וזה יוצר לנו אשליה של תנועה. הסרטים האלה הם סרטים שנותנים לנו את האופציה לזכור אחרת. לזכור רגעים מהחיים שהיו ואינם, ויוצרים מאגר זיכרונות שמתמקד ברגע מהחיים. הוא לא מספר לנו, הם לא מספרים לנו על כל החיים של החייל. הם לא מספרים לנו המון המון מידע, אלא מספרים רגע אחד קטן, מרגש, סרט זיכרון, רגע אחד כזה שהמשפחה או החברים בחרו לזכור. פנים יום זיכרון הוא בעצם פרויקט מורכב מרסיסי זיכרון, מרגעים קטנים בחיים. חברים וקרובים של החללים משתפים אותנו מתוך החיים של היקרים שלהם, מתוך החיילים שנפלו וגם החיילות כמובן. והרגעים האלה מונצחים בסרטי אנימציה. מבחינת משפחות שלא יודעים שכול,
ולא מכירים את השכול, זה אולי סרט הכי קל לגשת ולראות, ומאפשר לנו להכיר את החייל בדרך אחרת, ולהרגיש אותו, וללמוד עליו, ולזכור אותו. הסרט שנראה עכשיו הוא סרט שיזם בית אביחי, ואת הסרטים שלהם ניתן לראות באינטרנט. אנחנו עכשיו נראה את הסרטון לזכרו של אורי גרוסמן. אורי היה קאובוי, ולא סתם, קאובוי מוקפד. בגיל 3 היה מגיע בכל בוקר לגן התאנה במבשרת ציון, כשהוא מצויד בכל הפריטים שנחוצים לבוקר המתחיל, 23 פריטים, מהבנדנה והלאסו עד הכובע והאקדח והכוכב של השריף. את חלום הקאובוי החליף החלום להיות טייס. אבל גם הוא נחזב כאשר התגלה אצלו ליקוי ראייה, ובגיל 5.5 אורי קיבל את המשקפיים הראשונים שלו. כשהלך לבדיקת עיניים, שאל אותו אחיו, יונתן, לאן הוא הולך? אורי ענה למקום שבו יוכיחו לי שמוצא האדם מנעת אלף. כשנסענו כל המשפחה לבקר את יונתן בבסיס בשיזפון, עצרנו בדרך בחוות האלפקות במצפה רמון. רותי נפלה ונקעה את הרגל. כאב לה. חשבנו לוותר על המשך הטיול ולחזור הביתה, אבל אורי הניף אותה על כתפיו בסחיבת פצוע. כל הגוף שלה כאב, היא סבלה, אבל אורי היה כל כך חינני ומצחיק ואבירי, כך שרותי לא התלוננה. כשהגענו בסוף לבסיס של יונתן, רותי לא הייתה מסוגלת לדרוך על כף הרגל. אורי הרים אותה ונסע אותה ממקום למקום ברחבי הבסיס, ממש כמו נסיכה. השירות הצבאי של אורי היה קשה. הוא כלל עמידה מפרכת במחסומים, סיורים בגדה. אורי, שהיה איש של שלום, חיפש דרך לנהוג באופן אנושי גם במסגרת התפקיד שלו בשטחים. בכל פעם שניגש לבדוק מכונית פלסטינית במחסום, הדבר הראשון שבדק היה אם באוטו יש ילד קטן. וניסה להצחיק אותו, להקל ולהרגיע. חזרנו. הסרט הזה הוא בעצם סרט שנעשה לזכרו של אורי גרוסמן. אורי גרוסמן הוא בנו של חתן פרס ישראל, הסופר דוד גרוסמן. מה שמייחד את הסרט הזה הוא שאת הסיפור על אורי ז"ל כתב דוד גרוסמן בעצמו, והוא גם מקריין את הסרט. בעצם הקול שאנחנו שומעים זה קולו של דוד גרוסמן. אבא של אורי מספר עליו בסרט, והעובדה שאנחנו שומעים את דוד גרוסמן בעצמו כאבא שמספר על הבן שלו, יוצרת אצלנו הזדהות והתרגשות מאוד גדולה. וברגע שאנחנו מתרגשים, אנחנו גם זוכרים. וכמו שאתם רואים, התמונה הזאת של אורי גרוסמן נחקקת לנו בזיכרון.
בעצם השאלה שאני שואלת עכשיו, שהיא שאלה למחשבה, היא, מי אתה אורי גרוסמן? מה למדנו על אורי גרוסמן? מה אורי חלם להיות? מה אנחנו יודעים עליו? מה התכונה שהכי אפיינה אותו לפי הסרט? מה התכונה שאבא שלו, שכתב את הסיפור, החליט להבליט? מה הדבר שהוא הכי הכי רצה לספר עליו? ומבחינתכם, תלמידים, מה אתם חושבים? מה האימג', מה הציור שהכי נחקק לכם בזיכרון מתוך הסרט? אני אספר לכם מה אני למדתי על אורי גרוסמן מתוך הסרט. למדתי שאורי חלם להיות קאובוי, והוא חייב להיות טייס, אבל הוא לא צריך להגשים את החלומות האלה. הוא היה ילד עם דמיון מאוד מאוד פורה. הוא היה ילד חזק. ובעצם ששום דבר לא הצליח לשבור אותו, ולכן כשהוא התגייס להיות טנקיסט, זה ממש דימוי מאוד נכון, כי טנק הוא דבר מאוד מאוד חזק ואי אפשר לחדור את הטנק. אז גם דוד גרוסמן מספר על הבן שלו, על אורי גרוסמן, שגם אי אפשר היה לשבור אותו. ומבחינתי הדבר שהכי משמעותי זה התמונה, תמונה של אורי גרוסמן עומד במחסום, בשטחים, מגיעים פלסטינאים, ודוד גרוסמן אומר, אורי היה איש של שלום. וילדה קטנה פותחת את החלון, ואורי, במקום להיות חייל קשוח, הוא מנסה להצחיק אותה. הוא מנסה שיהיה לה נחמד, הוא מנסה שהחוויה הזאת לא תהיה לו, לה, קשה. וזאת התכונה שלי נחקקה, וככה אני זוכרת אורי גרוסמן. הסוג השני שדיברנו עליו הוא סרטי הנצחה הביתיים. מה הם סרטי הנצחה הביתיים? סרטי הנצחה הביתיים הם סרטים שמבוססים על סרטונים שצילמו בני המשפחה של החייל במהלך חייו. היום יש לנו פלאפון. כל רגע וכל רגע אתם מצלמים ומצלמים וטיק טוק וזה וזה. אתם מצלמים את עצמכם וכל החברים וכל המשפחה מצלמים. אבל פעם זה לא היה ככה. פעם הייתה מצלמה, ולחלק מההורים לא הייתה מצלמה, ולחלק מהמשפחות היו רק תמונות סטיל, זה היה צריך לפתח, זה לא היה כל כך נגיש. ובעצם הסרטים התעודיים האלה, שמתעדים את הזיכרונות שלנו, הם סרטים מאוד מאוד חשובים. כשאנחנו באים לעשות סרט תעודי, אנחנו צריכים לחפש את כל החומרים האלה, ולחבר אותם לסרט אחד. ועד כשאנחנו מחברים את כל הסרטים האלה לסרט אחד, אנחנו גם עושים ראיונות עם בני המשפחה. כשאנחנו עושים את הראיונות האלה עם בני המשפחה, הם מספרים לנו גם חוויות, הם מספרים לנו דברים מצחיקים, הם מספרים לנו זיכרונות, והם גם לפעמים מסבירים לנו מה אנחנו רואים, למה הרגע הזה שלנו נראה לא חשוב, פתאום נורא חשוב מבחינתם. הסרטים האלה, סרטי ההנצחה התעודיים, שהם נעים בין 10 דקות ל-50 דקות, הם תמיד מוקרנים ביום הזיכרון לחללי צה"ל, בכל הערוצים, ואנחנו רואים אותם. עכשיו נראה קטע מסרט זיכרון. אין לנו כמעט תמונות ביחד לי ולזיו. היה משהו בתמונות האלה שהיה כל כך... כל כך מונומנטלי, כל כך חזק. זה קטע. זה קטע שלי עם הצילום. כאילו אומרים שלא רוצים כאילו את הקטע הזה של לא לצלם, כאילו האמונות התפולות של אני לא רוצה לצלם כי, אז יש את זה, יש את זה, יש את הקטע הזה של אני לא רוצה לצלם כי. כי כאילו אתה מנציח, כי כאילו אתה... כמו, זה סוג של אמנה תפלה, שבשלב מסוים קצת הלחיצה אותי, אני מודה.
פעם היו פה יותר דברים. גם היה משחקים. כפפות, יש פה עליהם מחסנית. משהו בטוח. אדום. שלא יתבלבלו ולא יגנבו לו את זה מגולן. וזה אני זוכר שדיברנו על זה. מתחמם. זה שקיות חמות כאלה. הכפפות היו בתיק שלו, לדעתי. אני זוכר שהם הגיעו עם הדברים שהיו בתיק. אפשר להחזיק את הנשק. זה כנראה שהוא השתמש בנו. כן, הם היו... הם היו בתיק, אני כמעט בטוח שהם היו בתיק שבא עם הדברים. אתה יודע מה עוד היה? את הלייזר. אתה זוכר שקנינו לו את הלייזר? בעברית הלכנו לסרט של ישעיהו ליבוביץ' בסינמטק, ו... אז הסרט שראיתם עכשיו הוא קטע קטן מתוך סרט תעודי שבו האחות מספרת על הזיכרונות שלה, על אחיה. ובטח שמתם לב שהיא קצת דומה לי. אז כן, זאת אני. ובעצם ראיתם קטע מתוך סרט תעודי שנקרא בזיו ימיו, שאני ביימתי על אח שלי. ועל אחי, זה סרט שבו אני והמשפחה והחברים מספרים על זיו, שהוא היה אחי הקטן. הוא הלך וגדל והפך להיות מפקד פלוגה נערץ בצנחנים, והוא נהרג כשהוא היה בן 23. כשזיו נהרג, הייתי בת 27. בדיוק התחלתי את הדרכי כבמאית סרטים, ובתקופה הראשונה הייתי כל כך עצובה, שפשוט לא הצלחתי לגעת בתמונות, לא בסרטונים, לא הצלחתי להסתכל בכלל על כל דבר שהוא קשור אליו. ואז היה פתאום רגע, שבו החיילים של זיו עלו ללבנון, והם עלו ללבנון בלעדיו. וממש לפני העלייה ללבנון הם החליטו לעשות ערב לזכרו, והרגשתי שאני רוצה להביא אותו אליהם. הרגשתי שאני רוצה שהוא יהיה שם איתם. ואז עשיתי קליפ. והקליפ הזה הוא, תכף תראו אותו עכשיו, זה קטע מוזיקלי עם קטע נגינה בגיטרה שהוא ניגן. ובסוף, בסוף הקליפ שמתי אותו מדבר, כאילו שהוא שם, כאילו שהוא אומר להם, תמשיכו, תדחפו קדימה. וזאת באמת הייתה הסיסמה שלהם כשהם עלו ללבנון, הם דחפו קדימה, ותמונה של השלט שהוא עשה אתם רואים פה עכשיו. וברוך השם, אני מאמינה שהוא שמר עליהם, כי כולם חזרו בשלום. אז בואו נראה את הקליפ. כביש ישן, שביל בגן, עץ ובית. אבא כאן, אמא שם, כאן נשארתי מה שהייתי פעם מזמן מה שעכשיו ילדות נשכחת צריף ירוק מי נשאר, מי עבר, מי עודנו מה שהיינו פעם מזמן מה עוד מביא אותי תמיד אל אותה ילדות נשכחת זוכר לאורך הרחוב
Thank you.
ברגע זה אתם מבצעים את השלושה קילומטרים האחרונים במסע הקומטה שלכם. השלושה האלה צריכים להיות מצומצמים. כשאתם צמודים אליי, שכל אחד צמוד לשני, כשהרווחים הם אפסיים. התנועה מפה עד לכניסה לכביש של ירושלים היא מופתית בכלל. ללא סרחים, ללא טענות ומענות והתבחיונות על כאבים, לכולם כואב. שימו לב טוב, שלושה קילומטרים אחרונים, יצמד אליי לתחת. מה שראיתם בעצם זה קליפ שאני עשיתי, כשהחלק הראשון שלו מורכב מתמונות ילדות, החלק השני מורכב מתמונות וסרטונים של הצבא. ומה שאני רוצה להראות לכם עכשיו זה קליפ נוסף, קליפ אחר שעשיתי, שהוא מאוד מאוד דומה לקליפ הזה, אבל הוא מורכב רק מתמונות ושיר. אני רק אמצא אותו שנייה. בעצם הקליפ הראשון שעשינו, הקליפ הראשון שראיתם מורכב מ... אופ, רגע, למה זה קפץ לי? זה. הקליפ הראשון שראיתם הוא בעצם מורכב מסרטונים וכל מיני דברים שעשינו. הקליפ השני זה שיר שההורים שלי בחרו. הקליפ השני הוא קליפ שהמוזיקה שלו היא קטע גיטרה שזיו ניגן, וזה הקישור בעצם ללמה הבחירות שלנו בסרטי הנצחה הן חשובות, הן משמעותיות. ועכשיו אני אראה לכם קטע של תמונות עם תמונות עם שיר שהוא שיר רגיל, שיר שנקרא תמונה פשוטה, ואת זה עכשיו אנחנו נראה עכשיו, שזה סוג אחר של קליפ, שגם אותו אנחנו עושים כחלק מסרטי יום הזיכרון וסרטי ההנצחה. אנחנו ממשיכים עכשיו עם סיפורה של סימה, היא אלמנתו של... לפני רגע זה היה. אתם רואים? פשוטה ילד ואימא ולילה טוב אני חושבת כמה זמן עוד נשאר לנו ככה שוב מסדרת את השמיכה כל כך חמה לי היד שלך שבי על ידי עוד קצת כי הגשם על הגג מרעיש לי בחלום הלב מכור להבטחות כי אין דבר אחר אתה תגדל ילד ולא תהיינה מלחמות יותר נה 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 נה
מזמן הבנתי, האדמה כאן אדומה. ומי שומר עליי, ילד, ילדים יוצאים למלחמה. רוצה לדעת הכל, ומשתדלת לא לדעת. איפה אתה עכשיו, החרדה שלא נרגעת? חומה של אהבה אני הייתי לשמור אותך בטוח. עכשיו הלב ממתין לבוקר הפקוח. אתה תחייד, המלחמה תחלוף, סיוט יעוף ברוח. אתמול חלמתי שאתה בא, שחזרת אלינו. איך מתרגלים לחיות עם ילד שאיננו. מי שזקוק למלחמה שומר אותה בוערת, אומר שמוכרחים ואין ברירה אחרת. חיי אדם מול החלטות מלמעלה. עכשיו יושבים פה ואומרים לי תמשיכי הלאה, ונזכור לנצח את נתת לנו את כל מה שהיה לך. נא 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 נא. ואז תיגע הקשת באדמה גשם הדמעות, חמה ומתעקשת להישמע תפילת האימהות. ואז תיגע הקשת באדמה בגשם הדמעות, חמה ומתעקשת להישמע תפילת האימהות. Na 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 להישמע תפילת האימהות. טוב, התמונה האחרונה הזאת שהוא מסתכל, היא תמיד מרגשת אותי. אני מרגישה תמיד שהוא מסתכל ומביט בי ככה בחוזקה. מה בעצם ההבדל בין מה בעצם ההבדל בין מה שראינו? בעצם ראינו קליפ אחד שהוא קליפ של תמונות עם מוזיקה ונגידת גיטרה שהוא בחר,
ושהוא ניגן, והיא משמעותית לי, ותמונות. הקליפ השני שראיתם הוא קליפ שבו המילים של השיר נותנות משמעות. והמילים של השיר, תמונה פשוטה, ילד ואימא ולילה טוב, הן נותנות בעצם משמעות לכל התמונות אחרי זה שאני מראה בסרט. לכן זה שני סוגי קליפים שונים, ואני מדברת עכשיו לא כאחות שכולה, אלא כיוצרת. למה אנחנו בוחרים לעשות את הקליפ בצורה הזאת, או קליפ בצורה הזאת, או סרט הנצחה כזה. אז אם יש לי רצף של תמונות, בשביל לתת להם משמעות, אני צריכה את המילים. והשיר של המילים נותן לי את המשמעות. סליחה. אנחנו צריכים להיות עכשיו, עשינו רגע אתנחתא מהסיפור האישי שלי, ואנחנו עוברים בעצם לסוג השלישי שדיברנו עליו, שזה סרטי קולנוע באורך מלא. סרטי הקולנוע באורך מלא הם סרטים שיש לנו גיבור קולנועי, מישהו שמבצע חייל, שמבצע מעשה גבורה. הם מספרים על אירוע, על קרב, דרך הסיפור האישי של החייל, של הגיבור, של השחקן שמשחק את החייל, והשחקן הזה משחק הרבה פעמים איש אמיתי. בדרך כלל סרטי הקולנוע מספרים לא רק סיפור אישי, אלא הם גם נותנים לנו איזשהו סיפור של מורשת קרב. מורשת קרב זה קרבות שהם נטועים בתוך הישראליות שלנו, בתוך הדברים שאנחנו מכירים, והם הופכים בעצם לסרטים קולנועיים. הקולנוע הישראלי אוהב סרטים על אירועים צבאיים. הוא אוהב סרטים שנצרבו בתודעה התרבותית שלנו ואת סיפורי הגבורה שמסופרים בהם. לדוגמה, אם אנחנו מדברים על סרטים כמו הלהקה. סרט כמו הלהקה, שהוא סרט קלט, הוא בעצם מספר על הלהקה הצבאית בזמן מלחמת ההתשה. וכל הסיפור הזה, דרך הסיפור של חברי הלהקה הצבאית, אנחנו לומדים על כל מיני אירועים שקשורים למלחמת ההתשה. סרט נוסף, שהוא אחד הסרטים המצליחים ביותר, הוא סרט כיפור של עמוס גיטאי. עמוס גיטאי הוא במאי שעשה סרט שמספר את כל סיפור מלחמת יום כיפור. הוא סרט שזכה בעולם להרבה מאוד תהודה, הרבה מאוד צופים. הוא זכה גם בפרסים. ובעצם הוא מדבר על אירוע משמעותי, על אירוע של מלחמת יום כיפור. איך פתאום מהשקט של יום כיפור פרצה לנו מלחמה. וגם פה כל הסיפורים מבוססים, כל הגיבורים, כל החיילים שאנחנו רואים שם, הם מבוססים על סיפורים אישיים של חיילים שהיו ביום כיפור. סרט שאני בטוחה שאתם מכירים זה גבעת חלפון אינה עונה. גם גבעת חלפון הוא סרט מלחמה, ושוב הוא מתמקד בחיילי מילואים בתעלת סואץ. גם פה אנחנו, זה אירוע משמעותי של מדינת ישראל. והסרט הזה בגלל זה הופך לסרט מורשת, לסרט מרכזי, לסרט מאוד מאוד חשוב. סרטים נוספים הם שתי אצבעות מצידון, שהוא סרט שמדבר על מלחמת לבנון הראשונה. הוא גם היה הצגה, הוא גם היה ספר. שוב, לבנון מככבת בסרטים הישראלים, בסרטי הקולנוע הישראלים. בשנים האחרונות נעשים הרבה הרבה מאוד סרטים על המלחמה עצמה. לדוגמה, בופור. סרט בופור מספר של סידר, מספר על הקרב בבופור, במוצב הבופור במלחמת לבנון, והסיפור של הגיבור הראשי הוא מבוסס על סיפורו האישי של נועם ברנע ז"ל, שנפל בקרב על הבופור. והדמות של השחקן, של אושרי כהן, היא הדמות של נועם ברנע. ועל זה זה מסופר. לכן, האירוע של הבופור דרך סיפורים של חייל אמיתי. והסרט האחרון שאנחנו יודעים הוא סרט של ולסים בשיר, שהוא סרט שמאחד לנו את שלושת הסוגות, הז'אנרים שדיברנו עליו, כי הוא סרט אנימציה.
אבל הקולות שמדברים, מי שמדבר זה סרט תיעודי, רעיונות עם אנשים שהיו עם ארי פולמן הבמאי בלבנון, וזה סרט באורך מלא שיצא לאקרנים, ויש לו בו גם בדיה וגם מציאות. בעצם הסרטים האלה הם סרטים שהופכים להיות חלק מתוך ההוויה הישראלית. ולסיכום אני רוצה להגיד שהשכול והאובדן של החיילים הם מהווים חלק בלתי נפרד מהחיים שלנו. יש לנו למעלה מ-20 אלף חיילים וחיילות שנהרגו מאז קום המדינה, והמוות שלהם השאיר חלל והשאיר חותם. במהלך יום הזיכרון, הסרטים שאנחנו רואים הם סרטים שבאים להזכיר לנו את החללים האלה, ולהזכיר לנו את מה שתמיד אנחנו אומרים במדינת ישראל, במותם ציוו לנו את החיים. והם מספרים לנו סיפורים אישיים על גיבורים, והם מספרים לנו גם סיפורי מורשת קרב, שנזכור שמדינת ישראל, אנחנו צריכים להגן עליה, ויש קרבות שבהם החיילים נופלים. בשעה הבאה אתם תראו סרט שאני ביימתי, את הסרט בשיעור הבא בעצם, לא בשעה הבאה, בשיעור הבא אתם תראו סרט שאני ביימתי, שנקרא כאילו כלום לא קרה, שמספר עליי, על המשפחה שלי ועל אחי זיו, זיכרונו לברכה.